אנחנו רוצים לעבור על פרק המגזין שלנו ואל סדרת הכתבות אפס בתכנון של אבי עמית על מחדלי התכנון הגדולים של ישראל, והערב מחדל תכנון התחבורה. אי אפשר להתעלם מתנופתם, סלילתם של כבישים חדשים מסביב, הרחבת הנתיבים, פרויקטים שאפתניים כמו מנהרות הכרמל וחידושו הקרב של כביש 1. אלא שאם חשבתם שכל יפתרו את בעיית הפקקים שכל ישראלי חש היטב בכל בוקר וערב, הרי שזה כנראה לא עומד לקרות. מספר כלי הרכב שנוספים לכביש ישראל בכל שנה גדול הרבה יותר מקצב סלילתם של הכבישים החדשים. ואם חשבתם להימלט מהפקקים באמצעות שימוש בתחבורה הציבורית, תגלו שגם שם יש מחדלים תכנוניים קשים ביותר. הפרק השני של אפס בתכנון, סדרת הכתבות של אבי עמית, תחקיר שרית שוורץ, אגמון, הנה. תראו איזה יופי, תראו איזה מנהרה. סוף סוף חבר'ה פה למעלה עמדו בפקקים בכניסה לירושלים. זו מנהרה אחת קטנה בתוך פשלה אחת ענקית של מדינת ישראל. קשרי ענק, שורה של מחלפים, מנהרות חדשות. כביש מספר 1 הוא פרויקט הדגל של משרד התחבורה. יותר מ2.5 מיליארד שקלים משקיעה המדינה כדי להפוך את הנסיעה בו למהירה ובטוחה הרבה יותר. רק דבר אחד קטנצ'יק שכחו שם במשרד התחבורה לתכנן בכביש העצום הזה, נתיב מיוחד לתחבורה ציבורית, כזה שיהפוך אותה לאטרקטיבית הרבה יותר מהרכב הפרטי. אין נת"צים, אין נתיבי תחבורה ציבורית? יש נת"צ של פחות מ2 קילומטר שנגמר בגינות. כמו כל נת"צ במדינת ישראל, קטוע, מגומגם ולא משרת את הנוסעים. יוסי ויעל נאבקים כבר שנים כדי שנוכל להגיע מהבית לעבודה בלי לעמוד שעה בפקק. יוסי, אתה נוסע על כביש 1? אני נוסע על כביש 1 בתחבורה ציבורית, כמו 50% מהנוסעים על כביש מספר 1 הם מעדיפים תחבורה ציבורית. אני נוסע על הכביש הזה לא מעט, אתה יודע, האולפנים שלנו יושבים בירושלים, ואני עכשיו בחלקים שהכביש פתאום ב3 נתיבים, ב45 מטר רוחב, וואו, איזה יופי, נכון? מדהים, אין פקקים. אתה מזכיר לי את החברים הטובים שמאוד תמכו בכביש 6, כי זה ייקח אותנו מהר ממקום למקום, והיום כולנו תקועים בפקקים בכביש 6. אין מה לעשות. כמות המכוניות שמדינת ישראל מעלה על הכביש מדי יום גדולה בפי 10 מכמות הכבישים שישראל סוללת מדי יום. ב-16 עומדת לשבור את כל השיאים. בכל יום עולות כאן על הכביש 1,200 מכוניות חדשות. אם נכפיל את זה ב4 מטרים בממוצע לרכב, נקבל כמעט 5 קילומטרים יומיים חדשים של פגוש לפגוש. כך בשנה שלמה היו פה כמעט 1,500 קילומטרים של מכוניות חדשות. כמו הדרך ממטולה לאילת רק 3 פעמים. מהו קצב סלילת הכבישים אתם שואלים? אז זהו, שהוא 150 קילומטרים חדשים בכל שנה. גם הכביש הזה, מטורף ככל שיהיה עם כל ההשקעות האלה, גם הוא ימלא עם פקקים עוד מעט. מדי שנה ישראל צריכה להשקיע 10 מיליארד שקל בתחבורה ציבורית כדי לסגור את הפער בינינו לבין אירופה בטווח של 25 שנה. האם מדינת ישראל משקיעה את הכסף הזה? לא. אבל בכך לא מסתכמת איוולת. עוד שישראל מדורגת האחרונה ב-OECD באורך נתיבי התחבורה הציבורית, גם את מה שכבר יש, מבטלים. אנחנו נמצאים במחלף הראל, במקום הזה עוברים ביום מאות אוטובוסים, זה הולך להתבטל. ביטלו את המחלף, האוטובוס הזה לא יגיע לפה? ואיפה הם ירדו הנוסעים? לא יודע. עכשיו, מה שהולך להיות פה, מפרקים את הגשרים, איפה שהעץ הזה, כל השטח הזה הולך להיות חפור. זה לא יהיה פה עוד מעט? זה לא יהיה פה. בסדר, אני אגיע, מה אני אעשה? משהו כמו 3/4 שעה. כי הרכבת יוצאת רק ב9. קדימה וצורן שבשרון היו פעם יישובים קהילתיים קטנים. אבל אז החליטו לבנות שכונה חדשה, ובתוך שנים אחדות יוכפל מספר התושבים בעיר מ-20 ל-40 אלף. בלגן? זה אנדרסטייטמנט. עם נתיב אחד לכל כיוון, הפקק מתחיל בבית. יאללה, קדימה. למלחמה. חגורות. אתה מסווייז? לא, מעדיף לא לדעת. לאן נוסעים? לבית יהושע. תחנת רכבת. משם רכבת להגנה. ועוד אוטובוס שאני צריך לקחת משם כדי להגיע. בדרך לרכבת אנחנו עוצרים לרגע במחלף דרור שנפתח רק לפני שנתיים בהשקעה עצומה של 320 מיליון שקלים. אתה רואה פה בעצם את כל התושבים של כל אזור השרון, אבן יהודה, קדימה, צורן, תלמונד, פרדסיה. בכל מקום משתמשים בדגם תכנוני אחד. בונים שכונה
מנותקת, אלפי יחידות דיור, עם כביש אחד שמוביל לכביש הראשי, וזה זאת אומרת, אנחנו נשאר בפקקים אם אנחנו לא נעשה איזשהו שינוי מהותי בדרך שבה אנחנו מתכננים מקומות חדשים, שכונות חדשות. אנשים באו לגור פה לא סתם, הם באו לגור פה כי הם לא יכולים לקנות בית בתל אביב, אז אין להם ברירה אלא לנסוע. נכון, אבל היה עדיף לבנות בצמוד לערים, במקומות שאפשר לחבר אותם לתחבורה ציבורית, בבנייה יותר צפופה, פחות בזבזנית, יותר מחוברת. אם אנחנו לא נתחיל לתכנן מות עירוניים, אנחנו נשאר עם הפקקים האלה. ככה אנשים חונים פה? חונים אחד על השני, וזה עוד ממשיך. 45 דקות, הגענו עכשיו מלחמה נוספת, למצוא חנייה פה, ואין פה סנטימטר שלא מאויש, לכל האורך. תראה, אני כבר מתרחש כמו 500 מטר מהרכבת. זה החניון שלי. 5 דקות ל7 יצא רונן מהבית, 8:37 הוא נכנס סוף סוף למשרד במרכז תל אביב. בוקר נעים שכזה. מצב הפקקים כרגע ברמת השרון הוא ברמה הכי גבוהה שלי. בשכונה מורשה שברמת השרון מתוכננות להיבנות בשנים הקרובות כ-3,000 יחידות דיור חדשות. הרסו 48 יחידות דיור ובונים 192 דיור. פה מאחורה הולכים להרוס 180 יחידות ולבנות 720. פה זה מתחם אילת, 6 מגדלים של 22 קומות. עצרו לי את העבודה. מי יצר לך? דיירים. פנו לעירייה והם בסכסוך עם העירייה, איך יוצאים מהשכונה הזאת. 2 מכוניות למשפחה בממוצע, אני לא אומר 3, אני יש לי 4 בבית. 600 יחידות, זה 1,200 מכוניות, צריך להוציא אותם בבוקר, צריך להכניס אותם בערב. איך עושים את זה? אישרו את כל הפרויקט המטורף הזה בלי לתת פתרון תחבורתי? אין פתרון תחבורתי. וזה תוקע עכשיו אתכם? בגלל הדיירים הוציאו בג"ץ. שלא מאפשר לך להמשיך את הבנייה? נכון. אבל אמור להיבנות פה מחלף. בן כמה אתה? 38. בוא נדבר בגיל 60. אני בן 67 עוד מעט, ולא בנו כאן מחלף, על מה אתה מדבר? תחנת רכבת ראש העין. דרום. איפה הנוסעים? התחנה לא פעילה. בכלל. זאת אומרת, לא פעילה? אין ברכבות, אתה ואני יכולים לשכב פה על הפסים ולמות מרעב. תחנת הרכבת שנמצאת צמוד לראש העין, אחת הערים הפקוקות בארץ, לא פועלת יותר מעשור. הרכבות עוברות כאן, אבל הרציפים ריקים. למה? כי מישהו החליט שמוטב שתושבי העיר ינדדו לתחנה שנמצאת כמה יעיל מחוץ לעיר. כולם נוסעים במכוניות לתחנת רכבת שנמצאת מצפון לעיר כ5 קילומטר. נורא כיף פה. היה לחץ, חבר. 7:30 עד 8:30. כל בוקר יוצאים פה 4,000 איש לתל אביב וחוזרים 4,000? כשנפתח הנתיב המהיר בכניסה הדרומית לתל אביב לפני 5 שנים, כולם חזו שהפרויקט ייכשל. משתמש כל יום בנתיב המהיר? 2-3 בשבוע. איך זה? אחלה שירות. אבל 4,000 כלי הרכב שחונים כאן בכל יום מוכיחים שאם מספקים לישראלים תחבורה ציבורית יעילה, הם קופצים עליה. הפרויקט הוא פרויקט מוצלח בסך הכל. אתה מגיע, שם כאן את הרכב שלך, אתה לא מחפש חניה בתל אביב, אתה פחות תקוע בפקקים, ובסופו של דבר אתה מעדיף בתוך העיר בתחבורה ציבורית ולחזור לפה בתחבורה ציבורית. הבעיה היא שהנתיב המהיר הוא אי בודד בים של מכוניות. בשנה שעברה היה משרד התחבורה בפרויקטים להסעת המונים ב-24% לעומת 2014. מצד שני, בפיתוח כבישים הושקעו 3.5% יותר. מכביש 65 שבצפון דרך מחלפי הרוחב העצומים במרכז הארץ ועד להארכת כביש 6 לכיוון דרום, בכל הארץ בונים המון כבישים בניגוד לכל היגיון תכנוני.
המון שנים מדברים על תחבורה ציבורית ותחבורה ציבורית ותחבורה ציבורית. למה מדינת ישראל לא עושה את זה? הכנסות המדינה מרכב פרטי עומדות על 12% מסך ההכנסות של תקציב המדינה. מדינת ישראל מרוויחה הון עתק מרכבים חדשים וממס על דלק, והאינטרס שלה לדבר כביכול שהם מעודדים תחבורת המונים, ולמעשה להמשיך ולהשאיר את קופת המדינה מרכבים פרטיים ומדלק. בסופו של דבר, העובדה שהתחבורה בישראל היא כל כך איטית, שמהירות התחבורה הציבורית בישראל היא בערך פחות מ-15 קמ"ש בשעה בתוך הערים, היא פוגעת כלכלית בכולנו. זאת לא סוגיה פרטית, זו לא סוגיה של אני ואתה תקועים בפקק. אוי, אבי עמית, ערב טוב. ערב טוב, טלי. אז זו הסיבה הלכה למעשה שבגללה ישראל לא משקיעה כמו שצריך? בסוף הסיפור זה כסף. מרוויחים יותר מדי כשאנחנו בעיה. בדיוק. חשיבה כרגיל אבל לטווח קצר. בואי תשמעי מה אומרים לנו במשרד התחבורה בתגובה. התקציב המושקע בשנים האחרונות בפרויקטים של תחבורה ציבורית גדול מהתקציב המושקע בכביש הראל, ועד לכניסה לירושלים מתוכנן נתיב תחבורה ציבורית, כך אומרים במשרד התחבורה. אז קודם כל נזכיר להם שכבר יש נתיב תחבורה ציבורית מאזור מחלף הראל עד הכניסה לירושלים, אז אין כל כך לתכנן. לא, וכל הרעיון גם שיהיו עצירות בדרך, שנוכל לעלות ולרדת. אפשר יהיה לעלות ולרדת, בוודאי. ולגבי הנתונים על תקציב התחבורה הציבורית, אז לא, אנחנו קבענו את זה מסמך רשמי של מרכז המחקר והמידע של הכנסת, קבע שתקציב התחבורה הציבורית נמצא בירידה. הוא קובע גם שההשקעה בתחבורה ציבורית נמצאת ב-86% פחות מהממוצע העולמי. כל זה לא היה כל כך מעצבן, נלמלא טלי, שימי לב, נתון מעניין, לשליש ממשקי הבית בישראל אין אפילו רכב אחד בבעלותם. מעניין. תודה רבה, אבי, ורק נאמר שמחר בפרק השלישי, מדוע תוקעת המדינה עשרות פרויקטים של התחדשות עירונית. זה מחר.